שלום לכולם, שמי מרינה, נעים מאוד. אני בת 36 מאשקלון, אימא לילדה בת 11, ואני בעסק הזה כבר שנה. הצטרפתי לעסק הזה כהכנסה נוספת, וגם כי באותה תקופה הייתי מאוד חלשה בריאותית, וחיפשתי איזשהו פתרון לחזק את הגוף שלי באופן טבעי. ממש במקרה מישהי שלחה לי הודעה על המוצרים המעולים שהיא משווקת, והציעה לי להתנסות בהם, וגם להצטרף לעסק. בלי לחשוב יותר מדי, כמובן עם ממש בדיקה קצרה על החברה, על המוצרים, ולאחר שהתרשמתי שמדובר באמת במוצרים מאוד איכותיים וטובים, הצטרפתי ישר לעסק ורכשתי את המוצרים. כמובן לאחר הצריכה של המוצרים האלה הרגשתי הרבה יותר אנרגטית, יותר בריאה, הציפורניים התחשפו, השיער הפסיק לנשור, וגם העור נהיה יותר קורן. ועכשיו אני מפיצה את כל הטוב הזה הלאה. אין תקרה בעסק הזה, והדבר הכי טוב שקרה לי זה בעצם לחזק את הגוף שלי וגם ללמד את האנשים לאורח חיים בריא. אז בואו נעבור למצגת קצרה כדי שיותר לעומק תבינו מה זה העסק הזה בעצם. אני שנייה משתפת. אוקיי, אז איך בעצם להגיע מ-0 ל-1,000 שקלים של הכנסה כבר בחודש הראשון? מה מחכה לכם בזום הזה? תבינו איך לבנות לעצמכם עסק מהנייד כבר היום, תגלו איך לאפשר לכם ולמשפחה שלכם יותר בריאות. אני אסביר לכם איך אפשר לצאת לחופש כלכלי בזכות העסק הזה, נחשוף מי זאת החברה שמתחלקת איתנו ב-50% מהרווחים שלה, ובעיקר למה אתם פשוט חייבים להיות חלק מההצלחה הזאת. היום העולם מתחלק לשתיים, אלו שגוללים כל היום ברשתות החברתיות ואלו שמרוויחים כסף מהרשתות החברתיות. הידעתם שבן אדם ממוצע גולל בין 3 ל-4 שעות ביום? יש את אלו שמוצאים מאות שקלים בחודש על התרופות, ויש את אלו שמשקיעים בתזונה שלהם ומקדימים תזונה לתרופה. יש את אלו שמבינים ששיווק שותפים זה עסק של המאה ה-21 לפי רוברט קיוסקי, ויש כאלה שעדיין מסתכלים מהצד. אז איפה אתם היום? אז מה הופך את השיווק שותפים לעסק מטורף שמרוויחים בו מהרגע הראשון? אז זה פשוט מאוד. בשיווק שותפים יש יתרון שאין בשום עסק אחר, והוא זה שאתה לומד את העסק כמו שצריך. אתה מתחיל להרוויח כסף מהרגע הראשון, ואם אתה מיישם את הסיסטם שלנו, כן, יש לנו סיסטם שאנחנו עובדים לפיו, אתה יכול להכניס ממש הרבה כסף ולהפוך את זה אפילו לעסק עיקרי. כן, זה נשמע מפוצץ, אבל בואו תראו בעצמכם. יש לנו את כל הנשים הנהדרות שכבר הגיעו לדרגות מאוד מאוד גבוהות בעסק ומרוויחות 5 ספרות. וכמובן זה רק חלק מהנשים, זה נשים בעצם שהן ישראליות, ויש גם הרבה לקוחות בארץ ובחו"ל שהגיעו לדרגות מאוד גבוהות ומרוויחות ומתפרנסות מאוד יפה ובעצם מגשימות את החלום שלהן. אז זהו העסק היחיד שאין בו שום סיכון. ולמה? כי אין לכם בלאי, אין לכם שכירות של המקום, אין עובדים, אין הוצאות שוטפות, מפסיקים לעבוד לפי המשוואה של זמן שווה כסף. העסק שלי הוא עובד גם כשאני ישנה. החברה דואגת לכל הלוגיסטיקה, שילוח, מחסנים, גבייה ושירות לקוחות. למי העסק הזה מתאים? למי שרוצה לבנות לעצמה עסק עצמאי שהיא יכולה לעשות גם מהים או מבית קפה או מהבית, מכל מקום. למי שנמאס לה לבקש חופש מהבוס, למי שלא מביאה מספיק כסף הביתה ויש לה 2 פנויות ביום ומלא מוטיבציה להצליח. למי שנמאס לה שאומרים לה מה לעשות ורוצה להיות הבוס לעצמה. למי שלא גומרת את החודש והמינוס גדל וההכנסה לא. אז מי אנחנו בעצם? ג'וס פלוס זו חברה עם הלב הכי ענקי שאני מכירה. החברה נמצאת בישראל כבר מלפני 11 שנה, המצגת פשוט מלפני שנה. בשוק הבינלאומי החברה קיימת מעל 50 שנה, והחברה המובילה בעולם למזון מלא משלים. זאת חברה יציבה עם מוצר שאין לאף אחד. אנחנו מציעים הנאה, חופש, כיף,
עסק עצמאי שבו אתה אף פעם לא לבד. חזון החברה הוא בעצם לעורר השראה לחיים בריאים ברחבי העולם. ג'וס פלוס נוסדה כעסק קטן של מכירה ישירה ומהר מאוד הפכה לחברה בינלאומית מצליחה שמסייעת לאנשים לחיות חיים בריאים וטובים יותר. וכרגע היא נמצאת בלמעלה מ-25 מדינות בעולם. ג'וס פלוס נוגעת בשתי צרכים בסיסיים ברמה גבוהה, שזה בריאות הגוף ובריאות הכסף. אז מה מיוחד בשיווק שותפים? וזהו כמובן מינוף. אנשים עשירים מקימים רשתות, את כל השאר מלמדים איך לחפש עבודה. כמובן אתם מכירים את הרשתות כמו מקדונלדס, ארומה, הג'וס פלאס, זה גם רשת כמו כל אחד מהם. לחברה יש 3 מוצרים בישראל מזון מלא משלים, כמו שהטבע ברא, שזה קפסולות של אומגה, קפסולות של פירות ירקות ופירות יער, וקומפליט בטעם שוקו או וניל, שזהו בעצם חלבון. מה שהמוצרים האלה נועדו לעשות, זה בעצם לאשר על הפער בין מה שאנחנו אוכלים לבין מה שאנחנו אמורים לאכול, כדי שהגוף שלנו יהיה חזק ובריא. אז בואו נדבר קצת על המוצרים. אומגה בלנד, זאת אומגה מסוג של 3, 5, 6, 7, 9. האומגה מופקת משמני זרעים, פירות ואצות, ולא משמן דגים. אלה רכיבים צמחיים בלבד, ללא גלוטן, ללא חומרי צבע מלאכותיים או חומרים משמרים. המוצר הבא, אלה 30 סוגים של פירות, ירקות ופירות יער. ללא חומרי טעם וריח מלאכותיים, ללא מים וסוכר, טבעוני, מתאים לסוכרתיים, בעל ערך גליקמי נמוך, וילדים מקבלים גם חינם מהזמנה השנייה. וקומפליט שלנו, שזה אבקת שייק טבעוני שמחליף ארוחה. פספסתם ארוחה? אין שום בעיה, זה הפתרון עבורכם. מבוסס על חלבון צמחי באיכות גבוהה, מסויה, אפונה, אורז וחומוס, ללא רכיבים שעברו הנדסה גנטית, ללא חומרי טעם וריח מלאכותיים. השייקים אינם מכילים גלוטן, טבעוני, עשיר בסיבים תזונתיים ובעל ערך גליקמי נמוך. אז הנה עוד כמה עובדות חשובות על המוצרים. פירות וירקות לעולם לא יצאו מהאופנה. זה מזון מלא משלים ולא תוסף תזונה. מעל 40 מחקרים קליניים על המוצר הסופי שלנו, שתדעו לכם, באף חברה בעולם אין כל כך הרבה מחקרים על המוצרים שלה, וזה בעצם מראה על איכות של המוצר. עמידה בתקני איכות הגבוהים בעולם, ללא חומרי טעם וריח, ללא גלוטן, מתאים לצליאקים, טבעוני וכשר פרווה. מחירים נגישים ונוחים, על כל מוצר יש 30 ימי אחריות, וכל ערכה מגיעה ל4 חודשים. כלומר, אתם התחלתם לצרוך, לא רוצים להמשיך, אתם מחזירים לחברה את הקופסאות הסגורות ומקבלים את הכסף היחסי בחזרה. אז מה זה בעצם העסק? העסק שבו אני דואגת לאחרים ומתוגמלת על זה. יש פה הזדמנות לבנות את ההכנסה שלכם לעתיד, להרוויח באמת את מה שאתם שווים. כל העסק זה לעזור לאחרים לקחת אחריות על המצב הבריאותי שלהם ועל עצמאות הכלכלית שלהם. לספר את הסיפור, את החוויה שלנו ואת המחקרים. עסק מאפשר לבחור את הזמן, כמה אני רוצה לעבוד, ומאפשר לנו להגשים חלומות. לדוגמה, טיול מסביב לעולם, לקנות בית ועוד המון המון דברים שאתם חולמים עליהם. העסק הזה יכול לאפשר לנו את כל זה. השליחות והמשימה שלנו בעסק הזה זה לעורר השראה לחיים בריאים ברחבי העולם בעזרת המוצרים המופלאים של ג'וס פלוס. אנחנו הפרזנטורים של החברה והיא מתגמלת אותנו ב50% מהרווחים שלה. אז בואו ניכנס קצת יותר למספרים. עלות ההצטרפות לעסק 392 שקל לשנה הראשונה בלבד. עלות ההצטרפות שלכם לתהליך עם אחד המוצרים שלנו, להשקיע בבריאות שלכם ולהתנסות בעצמכם. אתם הלקוחות של עצמכם וכבר מקבלים 10% עמלה בחזרה בכסף לחשבון בנק. בנוסף מרוויחים בין 10% ל-24% עמלה, שזה בין 80 עד 550 שקל על כל אדם שמסתרף דרככם לתהליך. החברה גם מתגמלת אותנו בין 4 עד 7% עמלה
על זה שאנחנו עוזרים לעוד אנשים לבנות עסק מהנייד. תוכנית התגמולים בנויה מ-11 דרגות, בכל דרגה מקבלים בונוס, סך כל הבונוסים שווים 630,000 שמתחלקים לאורך 11 דרגות. כמובן אתם מתחילים מדרגה נמוכה, בונוס יותר נמוך, וככל שמתקדמים בדרגות מקבלים בונוס יותר גבוה. אז שילמתי 392 שקל, מה קורה עכשיו? מקבלים באופן מיידי אתר אינטרנט ובק אופיס שדרכו מתנהל כל העסק. מקבלים ליווי צמוד כל הדרך לפסגה ממני, קבוצת וואטסאפ תומכת ומקדמת זומים של השערה והתפתחות אישית. כמובן אתם מקבלים גישה לחומרים שלי והתפתחות אישית מדהימה לעסק ולחיים עצמם. אז איך אתם יכולים להרוויח עוד 1,000 שקל מחוץ לים? תצטרפו לעסק ב-392 שקל לשנה, תזמינו לעצמכם את אחד המוצרים, תקבלו ישר 10% עמלה בחזרה בכסף לחשבון, תצטרפו עוד 4 אנשים לתוכנית הבריאות שלנו, תעלו לדרגה ראשונה, תקבלו בונוס ראשון של 400 שקל ותתחילו להרוויח לפי 14% עמלה. זהו, ככה תעשו את ה-1,000 שקל הראשון שלכם. ולסיכום, ג'וס פלוס מעניקה לנו 3 דברים: מוצרים טובים שמוכחים מחקרית ולא יחזבו אתכם, חברה יציבה, אמינה ועשירה שעובדת כבר 50 שנה בעולם. חבר'ה, זה המון. זה בעצם מצביע על יציבות של החברה, וזה לא חברה שתיסגר עוד שנה או שנתיים. הזדמנות עסקית מדהימה בלי שום סיכון. אז בואו נעבור קצת על השאלות הנפוצות. למה המוצרים האלה הם לא על המדפים? אז זה מאחר והחברה מעדיפה לשווק את המוצרים האלה ולשלם את הבונוסים למשווקים שלה ישירות, מאשר לשלם על השכירות, על הפרסום וכו'. ממה החברה מרוויחה כסף? 90% מהמכירות הם לקוחות קצה ולא השותפים. צריך קורות חיים, תואר השכלה מקדימה בתזונה? לא חבר'ה, רק צריך רצון להצליח. צריך ניסיון במכירות או שיווק? ממש לא. כמה זמן צריך להשקיע בזה? לפחות 2 ביום. אפשר לעשות את העסק תוך כדי משרה מלאה? כמובן, וככל שתתקדמו יותר תרוויחו יותר ואפילו תהפכו את העסק הזה להכנסה עיקרית שלכם. צריך ניסיון ברשתות החברתיות? ממש לא. יש לנו מלא אנשים שהם דתיים ואין להם רשתות חברתיות ומצליחים לקדם את העסק ללא רשתות. האם אפשר לעבוד גם, אוקיי, אפשר להצטרף רק לעסק? כמובן שאפשר, לא חייב לקנות את המוצר, אבל אם אתם מצטרפים לקבוצה שלי, אז אני מקבלת רק אנשים שרכשו לפחות מוצר אחד, וזה למה? כי אני לא מאמינה שאפשר לעשות עסק ולשווק משהו בלי שהתנסית בעצמך, ואתה יודע עד כמה באמת המוצר הזה נפלא. יש לי התחייבות כלפי החברה? לא. אז חברים יקרים, שנייה, אני רק אעצור את השיתוף. חברים יקרים, אני מאוד אשמח לראות אתכם בקבוצה שלי, תצטרפו אליי ושיהיה בהצלחה.